היי לכולנו, תודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. היום יש לנו עול אופנה ענק מזאפול. האמת שעשיתי איתם שיתוף פעולה וזו פעם ראשונה שאני מזמינה מהם. אני חייבת לציין שאני ממש מופתעת ואתם תכף תראו בעצמכם. קצת פחדתי בהתחלה להזמין כי בכל זאת זה אתר סיני די זול, לא די זול אפילו, זול, שמבחינת המידות הרבה פעמים קשה לקלוע. אני יודעת שיש כזה סטיגמה, גם דברים שאני חוויתי מאתרים סינים, שבאמת המידות נורא נורא קטנות, כאילו גם אם את מזינה לארג זה מגיע לך אקסטרה סמול וכאילו אין לדעת איך זה יישב. אז בקטע הזה האמת שיש להם טבלת מידות לכל בגד והזמנתי לפי הטבלה ואתם תכף תראו שזה ממש קל. בנוסף לזה, האמת שהזמנתי פה די הרבה פריטים וזה הגיע בחבילה כזו לא גדולה. לפני שפתחתי הייתי בטוחה שעכשיו הולך להיות לי סשן גיוצים, כי אמרתי לעצמי כאילו איך הם דחפו את כל הפריטים שהזמנתי בחבילה כזאת קטנה, והם הצליחו להפתיע אותי. גם פה כל פריט מגיע ארוז בשקית כזו והוא מקופל בפנים. זה הבגדי ים שהזמנתי, אבל הביגוד כבר הוצאתי, אבל כל בגד מגיע ארוז בשקית כזו, שתכלס די חבל על השקיות כי יש לי פה מלא שקיות שפשוט הולכות לפח, אבל כן אפשר לראות את ההשקעה שלהם. באמת חוץ מסמלה אחת שהבת שלו פשוט טיפה מתקמת, לא גייצתי שום בגד, שזה ממש הפתיע אותי. אז כן, אני מתחילה לחפור, אבל שנייה לפני שאני מתחילה למדוד, אני אגיד לכם על כל פריט מה המידה שאני בחרתי ומה המחיר שלו. וכמובן יש לכם את כל הלינקים לכל הפריטים שאני הזמנתי למטה בתיבת המידע, פלוס קוד קופון של 18% הנחה ממני אליכן. אז יאללה, בואו נתחיל. אז הפריט הראשון זו הסמלה המהממת הזאת, הצבע שלה מושלם, צבע פיסטוק כזה. האמת שיש גם בבורות בייבי ובז' וממש ממש התלבטתי, אבל לאחרונה אני מאוד אוהבת את הצבע הזה אז בחרתי אותו. היא כל כך כלילה וכיפית, אני מתה על הקשירות בכתפיים, ככה שגם אפשר לכוונן את זה לפי האורך שאנחנו רוצות, לפי גודל המחשוף שאנחנו רוצות. היא באמת תתאים גם עם סניקרס, גם עם סנדלים. אז זה פריט שאני ממש מרוצה ממנו, המחיר שלו הוא $16 ואני לקחתי במידה שמאל. נמשיך לפריט הבא, וזו החצאית ההיסטרית הזו. ההדפס שלו מנומר אבל בצבעים של שחור לבן, שאני ממש אהבתי את זה. יש שסע ברגליים בשני הצדדים, כאילו אפשר לשים את זה גם עם מגפון, גם עם סניקרס, עם טישרט לבנה, עם שריג. אני אישית מרגישה שיש לי מחסור בחצאיות ארוכות, אז אמרתי יאללה, זה הזמן לתקן את זה. והמחיר שלה הוא $15.50 ואני לקחתי במידה שמאל. נמשיך לפריט שממש ממש חיכיתי לו האמת. ראיתי אותו פעם על איזושהי בלוגרית והוא ממש תפס לי את העין, ואז פתאום ראיתי אותו בזה ואמרתי יואו, אני חייבת לקנות את זה. חוץ מזה שכאילו וסטים זה הטרנד לסתיו חורף 2020-2021, אבל זה כבר לסרטון טרנדים. הבד כל כך כל כך נעים, כאילו שריג, לא מרגיש זול או משהו כזה. אני לקחתי במידה מדיום כי רציתי שהוא יהיה טיפה אוברסייז, אם הייתי רוצה אותו טיפה יותר צמוד כן הייתי לוקחת מידה שמאל. ואני לגמרי הולכת לשלב אותו עם חולצה מכופתרת לבנה מתחת, עם איזשהו שריג, אפשר לשים גם דברים גדולים מתחת כי הווסט הוא גם אוברסייז, והמחיר שלו הוא $22.50. טוב, נעבור לפריט הבא שהאמת הוא אחד מהפריטים שאני לא סגורה עליו, וזה הקרדיגן הזה. אני מאוד מאוד אוהבת את הטרנד של הקרדיגן הסגור, הכפתורים, שהוא צמוד. מה שאני לא אהבתי זה שהפסים האלה, שאני מקווה שאתם רואים, זה מרגיש לי שזה אמור להיות כאילו מתחת לחזה, אבל כמו שאתן רואות זה כזה על החזה וזה טיפה חותך את זה, נראה שמשהו בגזרה לא נכון. תגידו לי אם זאת רק אני או שזה באמת ככה, וכאילו אם הייתי לוקחת מידה יותר שכביכול הקאפ הזה יהיה גדול יותר, כנראה שהחולצה כבר הייתה רופפת עליי ופחות יפה. מה גם שזה מהפריטים הלא כאלה זולים, כאילו שוב זה זול $16.50, אבל יש פה דברים יותר זולים או במחיר הזה הרבה יותר מוצלחים. אני לקחתי מידה שמאל ובואו נמשיך לפריט הבא. אז יש פה
סמלה פרחונית, כיפית, צהובה, אדפס של פרחים קטנים, אני מתה על האדפס הזה. היא כלילה מאוד, כן במחשוף, אולי טיפה הייתי רוצה שזה יהיה יותר חשוף, כי זה מרגיש לי מאוד סגור, אבל תכלס יש בנות שזה מה שהן מחפשות, שזה יהיה יותר סגור, כי בגדול הסמלה ממש יפה. אני מאוד אוהבת שהחגורה של הסמלה מתכווננת בדיוק על המותניים, ככה שזה לא גדול וזה בדיוק בגודל שאני צריכה. הבד שלה מאוד נעים וגם הפתיע אותי לראות שכאילו לא הייתי צריכה לגייץ אותה. זה לא מהבדים האלה שמתקמטים, למרות שחשבתי שכן. והמחיר הוא 23.5 דולר ואני לקחתי במידה שמאל. הפריט הבא שנעבור אליו זה המכנסיים האלה. זה כמו פוטר שריג כזה יותר לכיוון של שריג, שאני חשבתי שיהיה ממש מגניב על הגוף. אני מאוד אוהבת את הסגנון הזה, אבל האמת שאני עשיתי טעות ואני לא יכולה להאשים אותם, כי פשוט המכנס רואים שהוא ממש ממש איכותי, אבל בכל המכנסיים אני לקחתי מידה שמאל, ולפי הטבלת מידה של המכנסיים האלה זה התחיל ממדיום לארג' אקסטרה לארג'. לפי הגודל בסנטימטרים אני הייתי צריכה לארג', ובכל שאר המכנסיים לקחתי שמאל, ואז כזה אמרתי וואי לא, אבל כאילו מה לארג', זה בטח יהיה ענקי. ותכלס המדיום מעט צמוד, ובאמת אם הייתי לוקחת לארג' לפי המידות שלי, לפי הסנטימטרים, אז זה היה יושב מושלם, כאילו טיפה ברגליים מרגיש לי צמוד מדי, למרות שאני כן חושבת שאני אלבש את זה אולי עם איזה גופיית סבא או עם איזה טישרט מגניבה, אבל כאילו אין לי את מי להאשים חוץ מאת עצמי, כי זה באמת טעות שלי שהלכתי סתם לפי האות של המידה ולא לפי הגודל, לפי הסנטימטרים, כי אני רואה שלמכנס הזה יש ממש פוטנציאל, הבד מושלם, הוא יכול לשבת מושלם, נראה אולי אני אביא אותו לאחותי, והמחיר הוא 21 דולר. באמת, פשוט תסתכלו על המידות בטבלה, זה מדויק. וזהו, חבל שתתבאסו כמוני. נמשיך לחליפה שהזמנתי, וזה מגיע בשני חלקים. יש פה את הגופייה הזו ואת המכנסיים האלה. אז כמו שאפשר לראות, עליי זה מעט קצר, למרות שאני כן אוהבת את האורך הזה, השבע שמיניות, אבל אל תשכחו שאני גם 1.74 מטר, אז אם אתן מזמינות את זה, סביר להניח שזה יהיה עליכן יותר ארוך, אם אתן יותר נמוכות ממני. מבחינת מידה לקחתי מידה שמאל, וממש הייתי לחוצה לגבי החליפה הזו, כי לא הייתי בטוחה שהגופייה תישב כמו שצריך והמכנס יישב כמו שצריך, וממש הופתעתי ואני מה זה שמחה, כי יושבת מושלם ואני הולכת לחרוש עליה. אני זוכרת ששנה שעברה ממש רציתי לקנות איזושהי חליפה כזו ולא יצא לי, וכאילו אפשר לשלב את זה גם עם איזה בלייזר מגניב מעל, גם עם מגפונים, עם סנדלים, עם סניקרס, אפשר לשים כל חלק בנפרד, וזה לגמרי אחד מהפריטים שהכי אהבתי ברכישה הזו, והמחיר של שני החלקים ביחד הוא 19 דולר. נמשיך לעוד פריט שממש ממש הפתיע אותי, וזה הג'ינס הזה. תקשיבו, מה זה הדבר הזה? זה מה שהכי פחדתי ממנו, לקנות ג'ינס, ואם הייתי יודעת שככה זה יישב, הייתי לוקחת עוד שניים לפחות. הגזרה שלו זה בדיוק מה שאני אוהבת, היא לא רופפת מדי, היא לא צמודה מדי, גזרת מם, והגזרה גבוהה ובמותניים זה בול, כאילו זה בדיוק הגזרה שאני אוהבת, ומי היה מאמין שאני אמצא את זה בזאפול, כאילו אתן רואות בעצמכן. הג'ינס הוא ג'ינס, זה לא בד שנראה כמו ג'ינס, זה לא ג'ינס סופר דק ולא איכותי. לקחתי מידה שמאל, לפי הטבלה זה מה שהיה אמור להתאים לי, וזה באמת התאים לי והפתיע אותי בטירוף. המחיר הוא 31 דולר, כאילו אני עדיין בהלם מהג'ינס הזה, באמת גם אחת מהרכישות היותר שוות. וכדי שאני לא אתלהב מדי, נמשיך למשהו שקצת פחות אהבתי. יש פה את השריג גולף הזה, שכאילו אמרתי לעצמי, אני אקח לי משהו בייסיק באמת לעונת מעבר, לקחתי בלבן ובשחור, זו אותה חולצה, אני אמדוד לכם רק אחת. המחיר שלה הוא 13 דולר, והטעות שלי שבאמת זו חולצה שהיא one size. יכול להיות שבסרטון זה נראה קצת פחות קטן, ויכול להיות שאם אני אשים איזה ג'קט מעל באמת פחות תראו את זה, אבל היא מרגישה לי מאוד צמודה וגם בידיים היא די קצרה. עכשיו עוד פעם טעות שלי, כי בתמונה על הדוגמנית זה גם קצת קצר בידיים ואני פשוט לא שמתי לב לזה. אני חושבת שפעם הבאה שאני אזמין אז זה לא יהיו פריטים שהם one size, אלא פריטים שהם רק לפי מידות, שאני אדע לבחור את המידה שנכונה לי. נעבור לפריט הבא, וזה המכנסיים
המכנסיים היפהפיים האלה, הגזרה שלהם מושלמת, האורך מושלם, הם רופפים בצורה המושלמת, אני לא יודעת, כאילו, מה שהכי פחדתי ממנו זה מכנסיים בהזמנה הזו, ויצא שמה שהכי אהבתי בהזמנה הזו זה מכנסיים. לקחתי בהם מידה מדיום, המחיר הוא $18, ונמשיך למכנס הבא, זה כאילו נראה כמו טרנינג, אבל זה לא טרנינג, זה בד דק כזה. זה בדיוק לימים האלה שאת לא יודעת מה ללבוש, אין לך כוח להשקיע, אז את כאילו זורקת על עצמך איזה מכנס מגניב כזה עם גופיית סבא וסניקרס, וזה נראה פצצה כאילו ללימודים. אני כבר רואה איך אני הולכת לחרוש עליהם, כי הוא נוח וקליל, כאילו אם יהיה לימודים, כן, אני קצת אופטימית, אבל אם יהיה לימודים השנה, אז לגמרי נכנס לחרישה שלי. לקחתי במידה שמאל והמחיר הוא $16.50. ונמשיך לפריט הבא, מכנס בצבע בז'. הצבע שלו מושלם, הוא בז'י אבל לא בהיר מדי, והוא על גומי ככה שהוא צמוד במותניים, יש לו כיסים. אין לי יותר מדי מה לפרט על המכנס הזה, פשוט תסתכלו איך הוא יושב, אתן רואות בעצמכן. אני לקחתי מידה מדיום והמחיר הוא $15.50. ופריט אחרון בפרטי לבוש, לפני שנעבור לאקססוריז ולבגדי ים, מכנסון ג'ינס שהרגשתי שחסר לי בארון, מכנסון ג'ינס קלאסי בצבע שהוא כזה ג'ינסי, בהיר ולא כהה מדי. הגזרה שלו מהממת, כן, הוא טיפ-טיפה רופף לי במותניים, אבל תכלס, אם אני מוסיפה חגורה וטישרט, אז לא שמים לב לזה, וזה לא מציק לי או משהו כזה, זה לא רופף מדי. אני יכולה גם לקפל אותו, גם להשאיר אותו רופף כזה, אני האמת מתה על זה שהוא רופף. והמחיר שלו הוא $23, אני לקחתי במידה שמאל. נעבור לבגדי ים, שאמרתי לעצמי, כאילו, זאפול בגדי ים, אני הכרתי את האתר הזה בגלל הבגדי ים, והאמת הפתיע אותי שאת הבגדים אהבתי יותר מהבגדי ים. האמת שאת התחתונים אהבתי, זה התחתונים, אני מאוד אוהבת גזרה גבוהה בתחתונים, זה מאוד חשוב לי בבגד ים, ואני כן אוהבת שהוא חצי כזה. אז מבחינת תחתונים אני הזמנתי שניים, כאילו זה הגיע ביחד עם החזיות שאני כבר אראה לכן, אז שני תחתונים קלאסיים תכלס, כאילו הייתי מסתפקת באחד כי זה די אותו דבר, אבל סבבה. אז זו החזייה הראשונה שהגזרה שלה מהממת, אבל הקאפים מאוד מאוד קטנים, מעבר לזה שכאילו ממש רואים את הריפוד של הקאפים, רואים אותם עוד לפני שנכנסתי למים, אז אם אני אכנס למים יראו אותם ממש, אבל הקאפ עצמו קטן, אז כל החזה שלי די יוצא החוצה. בהיקף הוא טוב, כי אני כן שמאל בהיקף, וזה הבעיה שלי עם להזמין בגדי ים מהאתרים האלה, כי זה פשוט לא טוב לי. למרות שהחזייה הלבנה השנייה כן יושבת יפה, אבל משום מה הם שמו לה קאפים שחורים, כאילו מה, אני אחליט ביניהם, אבל למה לשים קאפ שחור בבגד ים לבן? אני לא פחות מבינה את ההיגיון, אבל הגזרה כן יפה, אז אני מקווה שזה לא יהיה שקוף מדי, אני אצטרך לתת לזה ניסיון לפני שאני אצא מהבית. והזמנתי עוד חזייה, רק חזייה, כי תחתון שחור יש לי, יש לי תחתון של סיסקו שאני ממש אוהבת שחור, שיושב עליו מושלם וכמעט תמיד אני שמה אותו, ואמרתי אני אשלב את זה עם חזייה כזו. כמו שאתן רואות, כן, אהבתי על הצורה הזו, אבל גם הוא קטן לי, בהיקף הוא טוב, אבל בקאפ הוא קטן וכל החזה שלי יוצא החוצה. אז באמת נראה לי זה בגדי ים למי שממש אין חזה, כאילו, ואז זה מתאים, כי גם לי, כמו שאמרתי, אין חזה גדול, אבל עדיין הוא כולו יוצא מהקאפים האלה, אז מזה פחות אהבתי. והבגדי ים, לא אמרתי, הסט שהוא קטן לי בחזה עלה $13 לסט, לקחתי מידה שמאל, אז כאילו בתחתונים זה כן טוב לי ובחזייה לא, כשדווקא בתחתונים בדרך כלל אני מדיום, אז זה מפתיע. והחזייה עם הקשירה מקדימה שכן נושבת יפה עלתה $8, ואת התחתונים לקחתי בנפרד, הם עלו $5, תכלס עכשיו שאני חושבת על זה יכלתי לקחת תחתון אחד, סתם מיותר. והחזייה השחורה עלתה $12, שזה די מבאס, כי זה לא כזה זול לחזייה בזאפול, במיוחד כשהיא לא יושבת יפה, במיוחד כשהבגדים כל כך זולים והייתי יכולה לקחת עוד חולצה שהייתה משמשת אותי,
אז כן, לא נורא. בגדי הים ככה קצת הרזיבו אותי, אבל נעבור לאקססוריז, שדווקא ממש אהבתי, ואנחנו כבר מסיימות. אז הפריט הראשון באקססוריז, לקחתי את התיק הזה, שאפשר לראות שהוא דמוי נחש כזה, בצבע בז'י. מאוד טרנדי, מאוד יפה. לפעמים חסר לי את התיק הבז' הזה, אבל שכן ייכנס בו דברים. יש לי תיק של פורלה בצבע בז', אבל הוא די קטן. וזה מאוד טרנדי, אפשר באמת לשים אותו על הצד כזה. אני ממש אהבתי אותו, כן, הוא מגיע מעט מקומט, אז כבר מאתמול שמתי פה חלק מהשקיות שהבגדים הגיעו ארוזים בהם, כדי שהתיק יתפוס את הצורה. המחיר של התיק הוא 18.5 דולר, אז באמת ברגע שזה מגיע אל תתבאסו שזה טיפה מקומט, תשימו בפנים דברים שהתיק יתפוס את הצורה וזה ישר ייראה הרבה הרבה יותר טוב. עוד שני פריטים שהזמנתי זה את המטפחות המושלמות האלה. אתן כבר יודעות שאני ממש ממש אוהבת מטפחות, מאוד אוהבת אותם, עדיין לא יצא לי ללבוש אותם, אבל כן, אני אתחיל לשים כי זה כל כך משדרג את הלוק בעיניי. תראו את ההדפס היפה הזה. בכוונה לקחתי שני צבעים ככה שהם מעט שונים, אחד בגוונים של הכחול ואחד בברדרדים שהראיתי לכן. מחיר מטפחת הוא 5 דולר, סופר נגיש, הגודל שלהם כאילו פצצה, מתאים בדיוק לראש, אז באמת ממש ממש שווה, מאוד טרנדי, כאילו באמת דברים טרנדים שאפשר למצוא בזול. והפריט האחרון חביב, הזמנתי את הגומיה המקסימה הזו, היא שיפונית כזו, ואני חושבת שזה באמת יכול להוסיף ללוק שהוא די פשוט, לשים גומיה קצת יותר מעניינת, אפילו לשים את הגומיה על היד, וזה גם ממש יכול לשדרג, והמחיר שלה הוא 1.5 דולר, משהו כזה, כאילו באמת גרושים. וזהו, זה הכל להיום, אני ממש ממש מקווה שנהניתן, אני באמת מופתעת לטובה מהאתר, אני תמיד פוחדת להזמין מכנסיים, ואשכרה כל מכנס שהזמנתי פה ישב יפה ואני אוהבת אותו ומרגיש טוב, כאילו באמת לא בד שהוא סופר זול או דברים שאנחנו רגילות מאתרים הסינים, אז זה ממש הפתיע אותי לטובה וזה סופר גט, ואני כבר כאילו מחכה לעשות עוד הזמנה של מכנסיים, ממש בא לי עוד מכנסיים. וזהו, אני האמת ממש רוצה לשמוע איזה פריט הכי אהבתן ככה מכל מה שהראיתי לכן, והאם גם אתן קונות בזאפול, אני ממש אשמח לשמוע. אל תשכחו שיש לכם קוד קופון לרץ' שאני משאירה לכם למטה, נותן לכם 18% הנחה על כל האתר, כולל הפריטים שאני הראיתי, אני שמה לכם קישורים לכל מה שהזמנתי. וכמובן, אם אתן קונות, אל תשכחו להסתכל בטבלת מידות, זה מה שעזר לי ואי אפשר לטעות בזה, כנראה שזה ממש מדויק, אז שפו לזאפול. וזהו, אני מאוד מאוד אשמח אם נהניתן מהסרטון, אל תשכחו להשאיר לייק, להשאיר לי תגובה למטה. כמובן, אם במקרה אתן עדיין לא רשומות לערוץ, זה הזמן להירשם. ואם יש לכם עוד אתרים שבא לכם שאני אעשה מהם ככה רכישה ונעשה הול קניות, אז תגידו לי למטה. אני אוהבת אתכם ואני שולחת לכם נשיקות. ביי ביי.